בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור, ההרים רקדו חיילים, גבעות כבני צאן, מלאכה הים כתנוס, הירדן תסוב לאחור, ההרים תרקדו חיילים, גבעות כבני צאן. מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב, ההופכי הצור אגם מים, חלמיש למעיינו מים. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליח נא, אנא אדוני הצליח נא.